את ההורים שלך המקסימים שעבדו קשה. מאחלת לך הרבה מזל טוב, שתצליחי בלימודים. ולהורים המקסימים, למיסל ביתי היקרה, לשמוליק היקר, תודה רבה על כל הערב הזה. אני אוהבת אותו מאוד מאוד, כמו הבן שלי השני, יש לי בן אחד, יש לי עוד בן. יש לי עוד בן, עוד חתן שהוא גם בן שלי. ומזל טוב. ראם? תקשיבי לראם. לשקד אחותי הגדולה, מזל טוב והגיעך למצוות. אני מאחל לך שתצליחי בכל דרכייך, שקדוש ברוך הוא יראה לך את דרכך לאושר. אני אוהב אותך ראם. לשקד אחותי אהבה. לא מתבייש. עכשיו יש לנו משהו להגיד לך? קודם כל רוצה להגיד שכל מה שאתם רואים פה, כל ההפקה בזכות האישה שעומד לצידי, ואתמול היה לנו 15 שנות נישואים. אז אני באמת רוצה להודות לך ולהגיד לך שאני מאוד אוהב אותך. ועכשיו לשקדי היקרה, גם לי יש כמה מילים. שקד, הנה הגיע היום החגיגי הזה, היום בו את עושה צעד נוסף קדימה בחייך. הגעת לגיל מצוות ואת עוברת אל הבגרות עם הרבה תקוות. אנו סמוכים ובטוחים שתגדלי להיות אדם למופת כמו שאת נערה נפלאה. אנו מאחלים לך שתשכילי ותצליחי בכל אשר תפני, שתדעי לנצל את כוחך ויכולותייך ולהפנות אותם לכיוונים הנכונים, כי טמונים בך ידע, יכולת והבנה שתוכלי להעצים ולהעניק לאחרים. היית תוכל לקבל גם דעות של אחרים וללמוד מניסיונם ותבונתם של מבוגרים, שדרך התורה תהיה אור לרגלייך. נישא תפילה לאל במרומים שאותך יברך וינחה אותך מלמעלה בכל דרכך. שקד, מה עוד נשאר לומר? ילדה אהובה ומוצלחת, שתמשיכי להיות מאושרת ולגרום לנו כל כך הרבה נחת. אנחנו אוהבים אותך המון. עכשיו כמה דקות של שקט, שקד רוצה להגיד. אורחים יקרים, חגיגת בת המצווה שאני חוגגת היום היא רגע גדול עבורי. רגע מסמל את המעבר מילדות לבגרות. זוהי פרשת דרכים חשובה, שממנה אני יוצאת לפרק חדש בחיי. כבת, אינני מחויבת במצוות כגון הנחת תפילין או קריאה בתורה. אולם, מוטלות עליי מצוות לא פחות חשובות, ואולי אף יותר בקבלת עול מצוות. בתחילת דבריי, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שמריף עליי. יהי רצון מפניך, אב הרחמים, שתבחני בזה הרגע ובכל המועדים. אנא השם, ברוב חסדיך, עשני בת כשרה לפניך. ברשותכם, אני רוצה להקדיש כמה מילים למשפחתי היקרה. אמא, חשוב לי לומר לך שאת התמיכה שלך אני יודעת להעריך. את מעודדת אותי ועוזרת לי בכל מה שרק צריך. אבא, תודה שאתה מראה לי את הדרך והמורשת הנכונה. אין ספק שזכיתי בזוג הורים נפלא. אני אוהבת אתכם נורא. עדה אחותי הגדולה, הנפש הקרובה אליי וחברתי הטובה ביותר. מעודדת אותי תמיד, היא יודעת לפרגן וגם לוותר. אחי הקטנים, ראם, הוד והלל. יודעת אני שלפעמים אני מעצבנת, אבל הכל באהבה, זה בגלל שאתכם אני מאוד אוהבת. משפחה יקרה שלי, אני רק מחכה לעוד חגים, בילויים, טיולים. אני צוברת איתכם חוויות מדהימות שישמרו לי לכל החיים. סבא רחמים וסבתא ציפורה, סבא אריה וסבתא עופרה. תודה לכם על כל הפינוקים. שקדוש ברוך הוא יברך אתכם בבריאות טובה ובאריכות ימים, בסבלנות ובנחת לאורך השנים. תודה גם לחברותיי הטובות. בידיכם כלום לא מעניין. שנמשיך לבלות יחד, לקשקש, ללמוד וגם להצטיין. ולסיום, גם לכם, האחיינים והאחייניות, הדודים והדודות, החברים והמכרים, לכולכם אני רוצה להודות ולקוות שאצליח לגרום לכם לנחת והרבה גאווה
ושנמשיך לחגוג עוד הרבה שמחות מוקפים באושר ואהבה. את השיר הבא אני רוצה להקדיש לכם. תודה. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים הרגש, אבל כמו לאף אחד אין, את יחידה. בכל שנייה צומח פירה, בכל דקה נולד עוד משהו, בכל הזדמנות אני אומרת לכם תודה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אתכם, תודה ליופי, תודה לזמן איתכם, תודה לכל משפחה יקרה. בכל העולם יש אהבה, בכל אדם קיים רגש, אבל כמו לאף אחד אין, את יחידה. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אתכם, תודה ליופי, תודה לזמן איתכם, תודה לכל משפחה יקרה. אנא השם ברוב חסדיך עשני בת אשרה לפניך. תודה לאושר, תודה לשקט, תודה לאל ששלח לי אתכם, תודה ליופי, תודה לזמן איתכם, תודה לכל משפחה יקרה, תודה לכל משפחה אהובה. איפה הכפיים שלכם? מגיע לה! איזה יופי! יש לכם מצב רוח? אז יאללה, בואו נעשה יחד עם שקד.